יואו, איזה גובה. יואו, איזה פחד. יואו, איזה כיף, איזה אושר. יואו, מה זה? יואו, עדי. יואו, איזה דבר אדיר. זה עולה עוד קומה. זה עולה עוד קומה. איזה גובה. חשבתי שאתה מישהו אחר. לא, אני לא. כן, מפחיד, 20 קומות. מפחדת? יש פה מלול. מפחדת? פעם ראשונה שאני פה. אז אני מצלם, בגלל שזה פעם ראשונה. לא, זה לא פעם ראשונה. איזה יופי. שווה כל מגה בייט שזה לוקח.